אנחנו נביא פה מצב שבו המשטרה תתפס כפוליטית, זה דבר רע מאוד. אז יש פה מתח מאוד משמעותי בין מצד אחד, רצון אמיתי לתת לשר הבא סמכויות שיאפשרו לו לעמוד באחריות שלו, אבל מצד שני, לוודא שהמשטרה לא הופכת להיות כלי פוליטי בידיים של פוליטיקאים. ודמיינו מצב שעכשיו אנשים מצד פוליטי מסוים מרגישים שהמשטרה פועלת משיקולים פוליטיים תיאוריים ומפסיקים לשתף פעולה עם המשטרה, דבר שיכול להיות בחילופי שלטון להתהפך, ואז צד אחר מפסיק לסמוך על המשטרה, וזה דבר רע מאוד מאוד. אופיר, אדוני היושב ראש, זה דבר רע. עכשיו, אני לא אומר שלא צריכים... אין בעיה, שנייה. מי בעד 494? מי נגד? נגד. נפל. 495-96 כמקבץ, בבקשה. יש לי עוד כמה עוד הנמקות יש לי? עד שזה עובר למישהו אחר. עוד שלוש. עוד שלוש הנמקות? מה על הראש? ולכן, לעניות דעתי, זה בסדר גמור לפתוח את פקודת המשטרה אחרי 50 שנה שהיא לא נפתחה, ובאמת לבדוק לעומק את נושא הסמכות והאחריות של השר המיועד, אבל את הדבר הזה צריכים לעשות בשום שכל, אחרי שהוא נכנס לתפקידו, אחרי שהוא חווה רגע את המשרד, אחרי שהוא מעמיק בדברים, אחרי שהוא מתייעץ עם הדרג המקצועי בתוך המשרד. גם עליי, כשעשיתי את רפורמת הכשרות, באו, התנפלו עליי בסוף. לא עשיתי אותה לפני שהקמנו את הממשלה, עשיתי אותה אחרי שהקמנו את הממשלה. פעלתי יחד עם גורמי המשרד, עם משרד הדתות, עם אנשים מתוך המשרד, התייעצתי עם כל מי שהיה מוכן לדבר איתי. לצערי היו לא מעט גורמים משפיעים שלא הסכימו לדבר איתי. אבל כל מי שהיה מוכן לדבר, שמענו אותו, הקשבנו לו ברוב קשב, ולא עשינו את זה כאקט מהיר, אפילו דורסני, שעושים אותו לפני הקמת הממשלה. בעיניי הרי כולנו מבינים שיש פה אקט שהוא נובע מחוסר אמון של השר המיועד בראש הממשלה. מי בעד? מה מי בעד? מי בעד מה? מי בעד החוסר האמון של... מי נגד? מי בעד ההסתייגות? חבר'ה, אנחנו לא עושים דבר, באמת. רוויזיה. נפל. 497, בבקשה, כהנה. ולכן בעיניי לא הגיוני שאנחנו רצים בכזו ריצת אמוק לשנות חוק כל כך דרמטי שעלול להשפיע בצורה מהותית על כל איך שהמשטרה נתפסת בו במדינת ישראל, וכל זה אך ורק בגלל חוסר האמון של שר הבט"פ העתידי בראש הממשלה. כי אם שר הבט"פ העתידי היה סומך על ראש הממשלה, הוא היה יודע שאת השינוי הזה אי אפשר לעשות בצורה מבוקרת, עניינית, אחרי שהוא נכנס למשרד, אחרי שהוא מכיר את הדברים ופועל בצורה רצינית ומפוקחת. בצורה הזו שבה זה מבוצע באמת בריצה כזו, עם פטור מחובת הנחה, אם אני לא יודע, גם החוק הזה, זה תחולה מיידית. כל מיני דברים. מה זה משנה? הם יעשו מה שהם רוצים, מה זה חוק כבר? בלי שהציבור מספיק לשזוף את עיניו בחקיקה המדוברת, אני חושב שהדבר הזה לוקח אותנו למקומות מאוד מאוד לא טובים. אוקיי, מי בעד? מי נגד? נפלה. רוויזיה, מכיוון שלא התייחסתם ברצינות. 498. לא התייחסתם ברצינות. הדבר הבא, אני רוצה לנצל את ההזדמנות לקרוא פה לחברי יצחק גולדקנופ לא לקחת חלק ולא להיות בקבינט המדיני-ביטחוני. אני חושב שיצחק גולדקנופ עושה פה טעות חמורה, תוקע גול עצמי מרהיב למפלגות החרדיות. אין לי בעיה עם אנשים שאין להם ניסיון צבאי או קרבי בקבינט. ראינו לא מעט אנשים שהיו חברים בקבינט למרות חוסר ניסיון צבאי או קרבי, וזה בסדר גמור. פה אני חושב שיש פגם ערכי עמוק בזה שאדם שהוא לא היה בצבא, ילדיו לא היו בצבא, האחיינים שלו לא היו בצבא, אף אחד מהילדים של השכנים שלו לא היו בצבא, לא נמצאים בצבא. הילדים מהגן. הוא בעצם לא מכיר אף אחד שיושפע מההחלטות שלו בהקשר הזה. אני חושב שיש בו פגם ערכי עמוק בזה שמישהו כזה יהיה זה ששולח את הילדים שלנו לשירות צבאי. עכשיו, בנושא הזה, אני חושב למשל שמפלגת ש"ס שונה בתכלית השינוי. כי בסופו של דבר, לדעתי, כמה מהח"כים שלכם שירתו בצבא, ינון? לדעתי, חלק מהח"כים של ש"ס שירתו בצבא. תודה. לפחות מחצית מהמצביעים של ש"ס שירתו, משרתים בצבא, ולכן זה רלוונטי. תודה. מי בעד? מה, שהוא לא ישרת בקבינט? איזה הסתייגות זאת? 498. מי נגד? נפלה.
אבל גם כשמדברים לעניין אתם לא מצביעים, זה... נו באמת. מפלגת העבודה. בוא, וולקאם. 499, 500, לא מקבץ, בבקשה. תודה. רגע, זהו, נגמר לי התור? נגמר. מה? עוד לא אמרתי רבע ממה שיש לי להגיד. אז תכף יש עתיד, הם יוכלו להלוות לך. הכל טוב. הם נותנים הלוואות בריבית נמוכה. אנחנו ניתן לך מתן, אל תדאג, אנחנו נשמור על זכותך להביע את דעתך. בבקשה, גלעד קריב. גם בימים חשוכים אלו. בבקשה.